בואו נראה תמונת היום שלנו. תמונת היום שלנו כמובן קשורה למילים הבאות, ארבעת מטפיי, המילים שעמדו השאר באושוויץ בירקנאו, שם גרמני, מחנה השמדה גרמני, ואנחנו מתייחסים כמובן לסערת החוק הפולני. מתחיל אתמול עם ציוץ של יאיר לפיד, חבר הכנסת יאיר לפיד, שבו אומר, אף אחד לא יוכל להגיד, שאי אפשר להגיד שהיו מחנות השמדה פולניים, ממשיך בתגובה חסרת רגישות של השגרירות הפולנית, שאומרת, אתה צריך לחנך, ללמד פה בישראל, גילוי של ראש ממשלה, הסבר של נשיא פולין, חברים, כן, אימן. מאומה גדולה כמו שאתה מתאר, ובסוף לא באמת יש סיבה. כי מבחינת התוכן, מבחינה היסטורית, הפולנים לא טועים. אנטישמיות ממוסדת של ממשל פולני שבא והקים, נדמה לי שלא היה. גם הם היו קדושים, גם הם הפסידו מולם. אמת או לא? אמת, לא, השאלה היא אחרת. השאלה היא אחרת, האם שוב, על מה אנחנו מדברים? אם אנחנו מדברים על מחנות השמדה פולנים או גרמנים, אין בכלל ספק. מדובר במחנות השמדה גרמנים. אם אנחנו מדברים ועוסקים באנטישמיות פולנית, בוודאי שהייתה 1,000 שנות קיום יהודי בפולין, היו חלק מזה. הייתה אנטישמיות פולנית וגם היו חסידי עודם. בעיניי מה שבעייתי זה א', העיתוי לעשות את זה כשאנחנו ביום הזיכרון לשואה, ולמה בחקיקה? מה הקשר לחקיקה? אני אמורה עכשיו ללכת לריב בבתי משפט על ההיסטוריה. והם גם הבהירו שהם לא יתבעו אף אחד שמדבר על זיכרונות אישיים. אז למה בחקיקה? באוסטריה אנשים נכנסים לכלא, אני כחצי ליברטריאנים נגד חוקים כאלה, אתה לא יכול לשלוט במחשבה בשום דבר. עכשיו, אני אחדד את מה שהתבל אמרה. פולין הייתה מדינה כבושה. לא רק שהיא הייתה מדינה כבושה, היה שם איי התנגדות חזקים מאוד, עם מחתרת פעילה מאוד. עכשיו, האדם הפולני הסביר, אחראי לפשעים האלה, פחות ממה שאני אחראי, לפשעים של ממשלת רבין שסיפקה נשק לטבח ברואנדה, שנייה רגע, ואני אגיד לך עוד משפט. יותר יהודים הרגו יהודים מאשר פולנים הרגו יהודים. לא, זה לא נכון, אני לא מקבל את זה. זה נכון, ולא לימדו אותנו את האמת על היודנראט. לא לימדו אותנו את האמת על היודנראט, לולי היודנראט לא היה סרט נע. אז אם כבר להטיל אחריות, אנחנו חצופים בדברים האלה. אני קלמן. בשבוע שבו עיתון הארץ בפעם האלף משווה את הממשלה שלנו לממשלה הנאצית, בשבוע שבו מתפרסמות מודעות בענייני המסתננים שמשווים את כולנו לנאצים, אני ממקור פולנים, אומר לנו בענייני הכחשת שואה, אל תלמדו אותנו. איתמר. שלושה לקחים. הראשון שיש בעיה איכשהו בחינוך, לא לגבי השואה, אלא לגבי מלחמת העולם השנייה. אני אומר את זה גם על עצמי, אני זוכר. יש בעיה במה שלומדים. בידע. על המלחמה מעבר, לא גם במערכת החינוך, על המלחמה מעבר לשואה, שזה כמובן חשוב. הדבר השני שהוא טיפה יותר מבחינתי, בוא נגיד, נקודת סוג של נקודת אור קטנה בתוך הדבר הזה, שלפני כמעט 80 שנה כבר, גם המשפחה שלי עמדה שם על הרמפה הזאת, והיום אנחנו נמצאים במקום, מדינה, אתה יודע מה, ברמת הכוח אפילו, עם נשק גרעיני שיכולה לנזוף בממשלת פולין, או לא לנזוף בממשלת פולין. מטוסי F-16 עברו כן, על מעל לאושוויץ. בדיוק על הדבר הזה, וזה מאוד מאוד מעודד אותי, והלקח לפחות שלי האחרון, תקשיבו, האדמה הארורה הזאת היא לא מקום ליהודים. האנטישמיות הזאת הייתה גם בפולין, הגרמנים אחראים על השואה, אנחנו יכולים ללכת טייל שם, יכולים וכאלה דברים. זאת אומרת שזה אמור להשפיע על המסעות לפולין עכשיו? זה לא ייעלם, יש בית אחד ליהודים, והוא לא אדמה ארורה הזאת, אלא אדמה מבורך כזאת. ועדיין יש כאן משהו דפוק, צריך להגיד את האמת, בהתייחסות שלנו, לכולנו אין בעיה ללכת לטייל בברלין, או לנסוע עם הילדים ליער השחור, אבל פולין? מה פתאום, האדמה ארורה? אבל יותר מזה, אני רוצה להסביר לכם מה קורה פה. אני לא הולך, לא, שנייה, רק לקלמן צודק, אני אומר, אני אישית לא אסע לברלין. אני יותר מזה, אני סירבתי כל משפחת אשתי הוציאה דרכונים גרמניים, חוץ מהמשפחה שלי והילדים, לעולם לא הוציא, ולעולם אני מקווה יעמוד גם לא לנסוע יותר לגרמניה, אבל הסיפור הוא אחר. בשנים האחרונות, ב-20 שנה האחרונות, הגרמנים מנסים לייצר איזה נרטיב, לפיו הנאצים השתלטו על גרמניה, השתלטו על כל על הגרמנים, ובעזרת משתפי פעולה מעמים אחרים חיסלו את היהודים. וצריך להגיד את זה באופן ברור. לא. יאיר לפיד טועה. מחנות ההשמדה היו גרמנים. יותר מזה, גם כמעט כל הווחמנים במחנות ההשמדה לא היו פולנים. אבל זה עלינו. זה עלינו הדבר הזה. זה בא גם הניסיון הזה של הגרמנים, בא מצד שני על הניסיון של הפולנים, לפחות מאז הממשל החדש, למרק קצת את התמיד שלהם. הרי הכל התחיל מזה שאובמה אמר ב-2012, בא ואמר, אני נמצא במחנה ריכוז פולני, לא לי. יחל, אני חייב לספר לך סיפור קטן. שהגרמנים השתלטו על פולין, הם אסרו על יהודים להיות חברים בלשכת עורכי הדין. 70 עורכי דין פולנים נוצרים התמרדו נגד זה ומצאו את מותם באושוויץ. סיפור קטן. והיו כאלה רבים. קלמן.
אוקיי, כן, כמה, יש לך... מי בלשכת עורכי הדין הישראלית היה עושה את זה? לא, בוא נגיד שבוויכוח הזה בין הפולנים לגרמנים, יש מספיק שנאת יהודים לכולם. ברור, לא, אני לא, אני, אגב, שלא יובן משהו אחר, הפולנים אשמים באנטישמיות קשה, ויהודים נרצחו בפוגרומים לפני, אתה יכול להבין אותם אבל. בזמן ואחרי. אתה יכול להבין את הפולנים. אני לא יכול להבין את הפולנים. אולי יהודים פולנים שם, מה? לא, בסדר, ואחרי הכל אנחנו מדברים פה בעצם על האירוע. לא, אבל יש משהו שחשוב להגיד. לא היה אירוע כמו השואה, לא יהיה גם כנראה בעזרת השם אירוע כמו השואה, וכל ניסיון להשוות משהו שמדינת ישראל עושה לדבר הזה, משרת בעיקר מכחישי שואה. זה אני מסכים לך. מוזילי שואה.